אז בואו ונשיר אל השמיים וכל התפילות יאירו לנו את הבית ונשיר אל השמיים מהמרפסות עד שנעיר את השכונה נכון קשה זה לא יהיה לנצח גם כשעצוב זה רק עניין של זמן יהיה מה שיהיה עוד ננצח עד שנעבור את הבלגן נכון אולי הכל קצת השתגע רק אהבה תציל את העולם כי היום שגרה כבר מי יודע בסוף עוד נעבור את זה כולם שימו לב ילדי המרפסות תפתחו את החלונות עד שכולם ישמעו את זה ביחד עוד נהפוך למשפחה נשנה את השגרה נחייך וננצח את הפחד אז בואו ונשיר אל השמיים וכל התפילות יאירו לנו את הבית ונשיר אל השמיים מהמרפסות עד שנעיר את השכונה אורית חניה עובדת בבית חולים בילדים האלופים שלה בבית היא רוצה לשמח אותה עם השיר הבא לא לשכוח שזה רק תקופה והכל עובר וחשוב מאוד מאוד להיות בשמחה זיו, יעל ודוד, אנחנו מסרים לכם את השיר הבא באהבה מאמא היא אוהבת אתכם רבקה יקרים, מזל טוב להולדת הנכד עוד דולב עוד אסתר ומרדכי קלקה תהילה חורי, אוהבת אתכם ברוך ומרים היקרים מירית עבדה בי מוסרת לכם שהיא אוהבת אתכם אז בואו ונשאיר אל השמיים וכל התפילות מהמרפסות עד שנעיר את השכונה